באוסטריה, בעיקר בווינה, נמצאת הקהילה היהודית הגדולה, היא מונה בערך 10,000 יהודים רשומים בקהילה. סביר להניח שיש עוד הרבה יהודים, יש יהודים שלא מצליחים להירשם או לא מסתדר להם, אנחנו תמיד פוגשים עוד יהודים מכל ברחוב שהם לא נרשמו ולא יודעים עליהם. בתוך המבנה הזה של הקהילה בווינה יש הרבה סוגים, יש יהודים חרדים יותר, יש יהודים, קהילה גדולה שהגיעה מרוסיה, מבוכרה, יש קהילה גרוזינית גדולה, כולם כחלק אחד מהקהילה פה, כולם ביחד, יש הרבה בתי כנסת פה, מקוואות, אוכל כשר, כל מה שיהודי שומר תורה ומצוות או שומר מסורת צריך. יש עוד מקומות באוסטריה שיש יהודים, אבל ממש קצת. בזלצבורג יש כמות ממש מועטת של עשרות אולי יהודים. בטירול יש מה שנקרא קהילה קטנה. עיקר רוב רובם של יהודים נמצאים בווינה, במקומות אחרות נמצאים ממש מעט יהודים.